דיבר שיש המון שאלות על המזירת חמץ. לא דיברנו על זה, בעיקר עמי הארצות. יש ככה, זה נקרא לכאורה הערמה, טריק. איך עושים טריק? איך מותר לעשות טריק? אנחנו יודעים שהגוי לא יקנה את זה בסוף אם קורה לזה בחזרה. זהו נקרא הערמה. רמאות. לא, לא רמאות, הערמה. טריק. טריק. זה טריק כשר. זה תופס, אבל זה טריק. זה בישוב ביזנס, ביזנסס. זה לא, זה טריק, זה נקרא להרים על ה... אני לא יודעת להגיד איך זה באנגלית, זה כאילו... אתה רוצה לעקוף את ההלכה ככה. אתה לא פוגע בהלכה, אתה כאילו עובר את ההלכה. אז ברבון לא מותר. אז אחד שביטל את החמץ שלו, יש כאן מקום יותר להקל מצד אחד. מצד שני, איך אפשר למכור אם זה לא שלך? אז אני אומר, מה נפשך? אם זה שלך, אז מכרתי את זה. אם זה לא שלי, אז אני לא רואה בעלים, רואה בעלים רוצה. אז לכן, האמת היא ככה, היו פעם אנשים שעד רבה, קנו את החמץ קודם, ומכרו אותו כי להיות בטוח שהמכירה היא מכירה נוחה, דבר שלם. איפה אנחנו במד שאני יכול לעשות את זה? בגמרא כתוב שאפשר, אבל שם מדברים לכאורה, שנותן, זה מעביר לו ממש מכירה אמיתית. אומר לו ככה, תקנה את זה ממני, ואם אחרי פסח, אולי אני אקנה את זה, אולי. אם תרצה למכור לי את זה, ואני ארצה לקנות ממך, אני לא מבטיח לך שאני קונה את זה, ואתה לא חייב למכור לי את זה. זה הבעיה הגדולה אצל הפקטורי, בתי חרושת גדולים, שיש להם מחסנים גדולים של מזון. שאלה אם הם הסכימו למכור את זה, טוב, הם ודאי שהסכימו למכור את זה במחיר טוב, אז צריך לעשות את המחיר האמיתי. לא פחות מדי. ולא יותר מדי, כי אז זה נקרא, כולם רואים שהוא לא יקנה את זה ככה. Too expensive not and too cheap not. צריך לקבוע את המחיר הנכון. אז כיוון שזה לא כך פשוט, אצל החילונים ודאי הם חושבים שזה רק סרמני, אז הרב אלישיב תיקן שזה יהיה עם עורר דין, עם משפט, עם קונטרקט, ממש כמו שעושים משפט, משפטים, לואייר וקונטרקט ופי, גם כנס, ממש שזה יהיה, שאנשים יבינו שזה ביזנס אמיתי, לא סרמני. עכשיו יש עוד חידוש גדול מאוד להלוכה, חידוש מאוד גדול. רבנות מוכרת את כל החמץ, אפילו חמץ של אדם שלא מכר, אבל ביטל את זה. הוא שכח למכור, אבל הוא אמר כל חמיר וחמיה. אז יש שיטה כזאת ברבנות שמקילה עד כדי כך. זה אני בכלל לא מכיר. אני מכיר את זה רק מהרבנות. אם אדם ביטל את החמץ שדאורייתא הוא לא עבר, והרבנות הרי מוכרת את כל החמץ של ארץ ישראל, אפילו מי שלא מכר, רק מדין זוכין לאדם. פה זה הבעיה ככה, זה לא זוכין לאדם, זוכין מאדם. תמיד אפשר לזכות, לתת לך מתנה, אפילו אתה לא יודע, אני יכול לתת לך מתנה. אבל לקחת ממך דבר, אפילו שזה לטובתך, זה לא פשוט בכלל. זה מחלוק, זה אולי אם אפשר לעשות דבר כזה לטובתך. למה? כי אני מציל אותך. אם אני מוכר את זה בשבילך, אז אני מציל אותך. אבל זה נקרא זכין מאדם. I took your ownership from this. זה השאלה אם זה תופס. ברבנות כנראה שהיו מקילים בזה. מאיפה אני יודע? אני מכיר מהסיפור מרבדיה יוסף. פעם היה שאלה כזאת בתל אביב. אדם שכח למכור את החמץ שלו, ובאו ושאלו את הרב עובדיה אם אפשר להקל בזה. הוא שאל אותם אם הוא ביטל את זה. הם אמרו לו שהוא ביטל, הוא אמר לו, הוא הרגיש שזה לא נכון, הוא בירר, הוא מרצה שלא ביטל, אז בין לי כל העסק, אז היה צריך לסוף את החמץ. אבל משם הבנתי שאם היה מבטל, היה להם צד כולה לדבר הזה. מה קרה? מישהו לא מכר? שכח למכור, גרוסרי, שכח למכור את החמץ. כל החמץ? כן, עבר הפסח. שלחת רב יוסף, מה הוא אמר? לא, אז שאלו אותו, הרב יוסף אמר, צריך, you must check אם הוא ביטל או לא. הם אמרו לרבנים שהוא ביטל.
אבל עובדיה יוסף אמר כאן, לא, הם רצו לראות כאן שמשמיים עזרו לעובדיה למצוא את ההלכה. אבל משם למדתי... הוא ביטל את זה? הבעל הבית... הוא ביטל? ביטל זה איפיסאי. אם הוא דתי, אז היה אומר את הכל חמיר וחמיר. אם הוא לא דתי, אז הוא בטח לא אמר את זה. הוא היה דתי? לא. סוב לא ביטל את זה. זה מה שהרבדיה תפס, שהוא לא דתי ובטח לא ביטל, ואחרי הוא היה צריך לשרוף את החמץ, ושרפו את החמץ. ומה? שרפו את החמץ, היה נזק גדול. והבנתם? חמץ ששבר עליו בפסח אסור לאכול את זה. אז מה הם עושים? שרפו את זה. בפייר? בפסח ובכל... לא, זה היה אף פעם פסח. זה סטורי מזכת בפסח. אחר כך מפסח. אז נודע להם, משם אני הבנתי שהרבנות מקילה אפילו שהוא לא בא לרבנות למכור, אבל הוא ביטל ושכח למכור ברבנות, אז הרבנות מכרה בשבילו את זה, מדין זכות. יש כלל שאומרים, זכין לאדם שלא בפניו. אתה מבין מה פירוש? If the right for him, the favor for him, you can't do it even if you don't be the agent or the messenger. Because it's right for him. הוא רוצה את זה, he wanted it. והיה שמח שהיית עושה לו את זה, זה זכות. זה נקרא, you have benefit from this. השאלה, אם אני, למשל, אם אתה, יש לך פירות בגן, ואתה לא יודע לעשות תרומות ומעזרות. אני לקחתי תרומות ומעזרות, לקחתי פירות שלי, והפרתי על שלך, זה טוב, למה? כי אתה הרווחת, you have benefit from this. זה נקרא זכין לאדם שלא בפניו. אני עשיתי בשבילך דבר, אתה לא יודע אפילו שלקחתי מייסר בשבילך. אבל אתה הרווחת, you have benefit from this. אתה לקח מייסר, אתה לקח. אני לא לקחתי מייסר שלך, אז אני לא יכול לקחת מהמייסר שלך. מהפירות שלי לקחתי מייסר בשבילך. זה מותר. זה נקרא זכין לאדם שלא בפניו. אני לא, כי אתה מרוויח, you have benefit from this. אז מישהו שלא דעתי, אני מתפלל באישהו הזה, או אני לימוד תורה בשביל זכות של אישהו, מישהו... זה אתה זוב עכשיו, זה לא זה השאלה, עכשיו מדברים על כסף. זה משהו... על כסף. זה משהו אחר. למה זה משהו אחר? יש בעיה גדולה, אני אתן לך דוגמה. אם אתה עובד בפקטורי של בייקרי, של אדם לא דעתי, אם אתה יכול לקחת את החלה או לא, בגלל שהרבנות רוצה שתיקחו חלה אחרת, אין לו איך שם. אז אם אתה צריך לבקש ממנו רשות, to take the חלה או ש... זה, על זה מדבר התרום הסדשן. אם אישה עובדת אצל מישהו, בעלת הבית שכחה להגיד לו, תקריא את החלה, אם היא יכולה לקחת את החלה או לא. זה אני לוקח מן הכסף. אומנם זה חשוב לה, טובה בשבילה, אבל זה נקרא... הם לא שואלים, זה גנב. לא, זה לא גנב, זה בשבילו... בגלל כשרות? או בגלל גנב? לא גנב, זכין מאדם. אני יכול, בתרומות ומסורות זה לאדם, for you. To take for you, even if it's a good favor for you, this is a problem. If I can't do a favor for you, then I take the money for you. Like here, the sellers like, for the Gentile. So אישה רצה לתן או לקחת? היא לוקחת בשביל את החלה, היא לוקחת... לקחת מהפקטורי. לקחת מהפקטורי את החלה, אבל בלי זה אי אפשר ל... you don't cancel it if you don't take the חלה. זה השאלה כאן. אז פה הם כנראה סמכו על זה, שזה נקרא זכין לאדם. אז יש המון שאלות עם המחירת חמץ, לכן אמרתי לכם, the regular behavior is we, private people, try to do everything not to rendim chomets for pay, to sell it. אנחנו, the whole noodles, pasta, הכל אנחנו משתמשים לפני פסח. טוסט, ביסקווי, כל מה שיש בזה, חמץ, קמח, אנחנו משתמשים, משתמש לפני פסח. ופלי, ביסק, הכל. אבל גרסרי זה בעיה, הוא חייב לדעת עם קור. עכשיו ככה, לא רק זה, אנחנו היינו מוכרים גם את ה... גם עכשיו השאלה הגדולה זה פלאוור, קמח. הקמח זה חשוב מאוד, למה? קמח, לא עושים היום קמח דרייב פלאוור. You take the wheat and you soak it few hours in water before you grind it.
שמים את זה במים כמה זמן, מייבשים, makes this dry, and later the grinding. למה? Because if are wet in the floor, it's much easier to work in this, יותר קל לעבוד. בנתיבות הרב סבן אמר לכולם לשרוף את הקמח. מה נתיבות? נתיבות עשיתי, נעים. נעים איפה עשיתי, זה רבי, קדיר סבן, הוא אמר להם לשרוף את הקמח גם כן. הבית דין של רב וונדר אומר שקמח כן אפשר למכור. אפשר לסמוך על המחירה. אז אנחנו מוכרים רק דברים שיש רק חשש רחוק. So suspicious, white so suspicious as this hobbits. Like this is the one of the poor. אנחנו מוכרים את הסבונים, פרפיום. למה אנחנו מוכרים? כל דבר שיש בזה אלכוהול, יש לנו קצת בעיה. אלכוהול, in חוץ לארץ, a lot of the alcohol is from wheat. בארץ ישראל זה מפור, בדרך כלל זה מפירות, פוט. אורנג' פיל, פה עושים את האלכוהול מפירות, יותר. לא, וזה הנושא ככה, אז כל דבר, הדברים של אלכוהול, אנחנו מוכרים אותם. כמו סבון עם ריח, טוס פס, עם ריח, קונים לפסח, דברים של כאלה שכתוב הזה קשה לפסח. למה? בגלל החשש של האלכוהול בדרך כלל. או יש לפעמים חששות שמה, מי נתערב חמץ. אני אגיד לך למשל, קופי. קופי, אתה use קופי. Sometimes are crumbs inside. אז אנחנו מוכרים את הקופי גם כן, את השוגר, what was used, כן? Because כמו בישיבה, שם זה נמצא, והרבה פעמים אתה גם הולך שם עם לחם, אתה לא יודע, את זה אנחנו מוכרים, דברים כאלה. כי זה לא חמץ. האמת לא צריך למכור, אם לא מכרת זה בסדר, אבל אנחנו משתדלים, כי לפעמים יש שם תערובת חמץ, אנחנו כל מיני חששות. What's this suspicious? כל מיני רק חששות מוחקים עליו. או התבשל בכלים של חמץ. Suspicious? איך חותרים את זה? חשש. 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 איך חותרים את זה? חט שין שין. חט? שין שין. חט שין שין. חשש. Suspicious. זאת scare. Something was not so suspicious, but another word. זה לא שני חודש? חשש, כן. חששים, חוששים. Doubtful. מה? Doubtful. איך אתה אומר? ספק. לא ספק, maybe. ספק, כן, like, not a doubt. Second degree. ספק. Maybe, maybe, maybe. יש לי בעיה. כן. בעיה שאני אוהב לשון הקודש הרבה יותר מלשון של עכשיו. זה לא של עכשיו, זה לא של... לא, אני אוהב לשון הקודש יותר מהיברו חדשה. זה לא היברו חדשה. זה גמורה. לא, אני יודע, אני אומר סתם. לא, אבל זה לא עכשיו השיעור עברית, היום לא שיעור עברית. אז זהו הדברים החשובים שנלמד את זה. מה אנחנו עושים? אנחנו מוכרים את החמץ דרך שליח. הולכים לרב, עושים אותו שליח, שימכור את החמץ שלנו. לא את הכלים, את החמץ שבכלים. את הכלים לא כדאי. אם אתה מוכר את הכלים, אתה צריך לעשות טבילה אחר כך. זה אחד השאלות החשובות. מי שבטעות מכר את הכלים, ולא את החמץ שבתוך הכלים, אלא את הכלים עצמם, צריך להטביל את זה אחר כך. כמו שאם קנית כלים מגוי, צריך ללכת למקווה. אז צריך ללכת עם כל הכלים למקווה, זה פרובלמה, זה לא קל. ללכת עם כל הכלים למקווה. אם מכרת את הכלים. לכן אנחנו לא מוכרים את הכלים, מוכרים רק את הבלוע בכלים או מה ש... בדם הגוי לוקח כלים... לא צריך לקחת, זה פורמלי, זה שלו. אני עשיתי איתו מכירה, ביזנס עשיתי מכירה, מכרתי לו, זה שלו. עכשיו קניתי את זה בחזרה, צריך לטבול את זה. מי שמקל בזה, אני לא מבין למה. אם זה בבית שלך, צריך לעשות את זה? כן, אין הבדל. אם אני אתביוב. אבל
Because the ownership will change. אתה החלף את הבעלות, זה הבעלות של הגוי עכשיו. בגלל שזה הבעלות של הגוי, אז גמרנו, זה שלא. אתה קנית עכשיו מהגוי, אז אתה צריך... קנית את זה מהגוי. אתה צריך לטבול את זה. לכן אל תמכרו את הכלים, תמכרו רק את הבנוע. זה היה שהבית שלי כל הזמן, אני צריך לעשות את זה, ומאיפה זה סתם בבית, בחדר, אם... לא מקווה, של... זה לא בית, בעלות, ownership. זה לא תלוי, not because the Gentile used it, because he was the owner of this. היה בעל הבית של זה, לא בגלל שזה. אם היה בעל הבית זה מספיק סיבה. עכשיו נלך הלאה, בעניינים האלה של מכירת חמץ. עכשיו, ב', אני קורא לכם את הסעיף ב', החמץ שמוכר לעקור צריך שלא יהיה בביתו של ישראל. איך אפשר שלא יהיה בביתו של ישראל? ואם העקום לוקח את החמץ לא ביתו, מה טוב? אחת איזה... יוציא את זה מהבית? מה, אם אי אפשר שיקח לביתו, צריך להזכיר לו החדר של חמץ מונר בו. זה אפשר, גם בארץ ישראל. למכור את הבית אי אפשר, כי אסור למכור בית בארץ ישראל. לגוי, אבל להזכיר אפשר. וצריך לכתוב בשטר שם הקונה. ובכמה הזכיר לו את החדר, הוא אומר, צריך לעשות קונטרקט ממש פה, ממש קונטרקט, ממש רגע, כמה משג, וגם לכתוב, שאגב הקרקע יקנה את החמץ המונח שם, ויפרוט את כל החמץ, וכמה מכר לו. צריך גם למכור את הפרייז. לא צריך לכתוב ממש, how much, אין צריך לפרוט לצפה מידות, רק יכול לכתוב רק בעד כמה כל מידה עד למדידה. כמה, every kilo, how much you will cost. The major, later you will measure it after Pesach, then you will... או כל מה שיכתוב בשטר, ידבר מה קונה גם בפה. הוא צריך, not enough to give the contract, because maybe you don't read it, you don't know what you're going to say. הוא לא יודע על מה חתם. ויקבל ממנו עירבון, הכוונה, he will pay, אני לא יודע איך להגיד את זה, בעברית אנחנו אומרים דמי קדימה. קדימה, אתה אומר? דמי קדימה, beginning money, אני לא יודע איך להגיד את זה באנגלית. דמי קדימה, money. קדימה, forward? לא, first money. The first money. First money, later we will pay the rest. Right, down payment. How do you say? Down payment. Down payment. התחלה, כן, לעשות קניין. 10% משהו כזה. כן, איך אתה אומר? Down payment. Down payment. דמי קדימה, ושאר המאות תזקוף עליו במלווה ויהיה הכל כתוב בשטר, וגם ימסור לו המפתח של החדר. המפתח של החמץ, שהוא עכשיו ככה, חמץ, שהוא בתוך כלי הצריך טבילה, אם תולה, לא ימכרנו עם הכלי. לא למכור, don't sell the vessel. If you sell the vessel, you will be need to table this again. כי אחרי הפסח יצטרך לטבול אותו מחדש. כן, עכשיו, לאחר שמכר לו את החמץ, וזה קרה הרבה פעמים בהיסטוריה, מכרת לגוי את החמץ, אז הגוי לקח את החמץ ולא שילם. לא שילם. זה לא טוב. זה שזה בעיה, אז מה עשו? לא רוצה שהגוי ייקח את זה. אז עשו פה טריק. טריק על טריק. שמת... מי לא ישלם? הגוי. He lost. He pay only the down payment. Okay. So his friend he want not to let him to take Pesach. מה עושים? עושים טריק. שמים מנון, אומרים לו ככה, לא. אם הוא בא לקחת, אתה חייב לתת את המפתח. אתה נותן, אז אתה יודע מה הוא, אז הוא פוחד לקחת סתם. אם אתה נותן לו, אם אתה נותן לו פתוח, ואתה נותן לו פתוח, אז הוא לוקח כמה שהוא...
אז ככה שמו עוד מנעול, זה מה שהוא אומר פה. לאחר שמחרת החמץ, זה סיפ ג' תסתכלו, לאחר שמחרת החמץ, אם ירא פן יקלקל שם הקונה, יכול שם לתלות גם מסגרת לשמירה? או אם הקונה רוצה להפקיד אצל ישראל את המפתח, רשאי. אבל אסור שניח ישראל חותם על החמץ, אסור לשים שלא יוכל לפתוח את זה, להשתמש בזה. יכול לשים משהו שקצת, לסגור אי אפשר, אבל הכוונה, אסור שישיח את חותם על החמץ לסגור את הדלת, שלא יוכל להיכנס. אבל יכול לשים, אומר ככה, ימסור את האור, אם הוא לא נותן לו את המפתח, אומר לו, כל רגע שתבוא, אני אתן לך את המפתח. זה לא כל כך פרקטי בבית, אבל אנחנו אומרים זה, כיוון שזה מכירה על חמץ, רחוק רחוק שזה חמץ, אנחנו לא מקפידים בכל הדברים האלה. הבעיה היא תמיד אמרתי לך, בחנויות מקולת, או פקטוריס, של חומץ פקטוריס. זה הבעיה. עכשיו יש עוד בעיה, אמרתי לכם, אם אפשר למכור את ההוטל. למה? כי באים טוריסט, גויים טוריסט עם ויסקי. ואם אתה אחראי על הויסקי, ונמצא אז בעיה של חומץ, יש חומץ. If you are responsibility of the חומץ, it's like belong to you. אבל יש על שטיות, בלי קמח, בלי... הוא מדבר על ויסקי, משהו, he's talking about expensive drinks. אם יש לי אחד או שתיים או חמש ויסקי, זה לא בעיה. אם יש לי 50 ויסקי, 500 שקל, הרבה, זה מה אני יכול לעשות? לא, אני מדבר יותר גרוע. If you have a hotel, a gentle camp Pesach, and if he leave you his suitcases with whiskey by you, you'll be homeless. Or you have a travel company. If you are in your obligations, it's your homeless. Aval? Yeah? Aval? Kama Averis Zen? Schleim. Schleim? Ulai, Kama Pem, Katup, Chadre Malon? כן. כתוב, המלון לא אחראי על ה... על הסופקייס. כן. אבל אם יש... לא נכון, יש רום. גארד רום. כן, נכון. זה גארד רום, you don't can take comments. Or in an airplane. In the airplane, with the suitcase, they have a responsibility of your suitcase. So, is that right what Uri says? Malon Katuv, your property is your property. But if they have a safe room downstairs, that's the problem. So, someone comes in the house, but I'm Katuv in the entrance, in the door, it's not for me, it's for you. There's a problem. Goy is good, but if a Jew, not religious, will come, this is more problem. So Tzarek... It's not your responsibility. So Tzarek security. No, it's not yours, yes. Tzarek security. Why? Mishu bedelet, is the kill. But our Tzaliot... The hospital, they don't let Pesach to bring any food. אני פעם, אני לא מעלה פעם. יש מישהו בדלת, security? אני חושב ככה, at least in the religious hospital. They don't, I mean, Pesach, you don't can bring any food. יש מישהו בדלת גם? אני לא יודע, בדרך. זה לא משהו. They don't let bring food. Okay.
חלק ד' אם אינו יוכל להזכיר לו את כל החדר, אם הוא לא יכול להזכיר לו את כל החדר, לפני שהוא צריך גם כן להשתמש בו, יביא דרום, יעשה מחיצה לפני החומץ. מה זה make a division, rule? איך עושים מחיצה? Skirton also, but skirton must be tied. You must bind it to the floor and not shake. אם זה מתנת, זה לא נקרא מחיצה. מחיצה זה צריך להיות עומד, שייק. But skirton also. Material skirton is also a rule. אבל אם זה רק חזק, אם יותר... קשור, שלא יהיה, שזה מין דבר. You must do a wall between the חומץ and you. אוקיי. יכתוב שיש לקונה דריסת רגל, ללך רצונו אל המקום. מחיצה בסדר. And you must let him to go in, many men. And also you must let him, שאם ירצה העקום הזה הקונה, למכור את החמץ לעקום אחר בתוך הפסח, או לישראל וישראל וישוחה, יש לכולם ניסת הרגל שם. If he sell it for somebody else, who will buy, the buyer have rights to come in and take it. וכן אם מזכיר המוכר לעקום, חדר שצריך ללכת שם דרך רשותו של המוכר, צריך לכתוב כן בשטר שיש לעקום הקונה לכל הקונים שיבואו, שם דריסת רגל ללכת שם. אם are in your apartment, you let him to come to take his חומץ. אתה, מי שבא לך בחיים שלך, לקחת חמץ? לא, לכן זה נקרא טריק יותר. כי אצלנו, הוא מוכרים לו פלנטי חומץ, לא... זה הרבה מאוד חומץ, אז זה לא, הוא יודע שזה רק הלכה, שזה only formally. אבל לוקחים גוי שמבין מה זה, מסבירים לו שזה באמת, זה שלא. רק למה זה פרקטי, זה formally זה באים everything of complete ownership. We remove the ownership from me to him. But he knows that it's because we need that according to the halacha. בגלל ההלכה, הוא מבין את זה, וכדאי לו, הוא מקבל כסף בזה. He sell us back more expensive. So this is the difference, this is the salary. זה הרווח שלו, זה המסכים. אם הבית אצל ישראל רק בשכירות מישראל אחר, אם זה רומי זורד, אז אינו יכול להזכיר לעקום לבית דירה ברשות המשכיר. לכן יתנה בפירוש עם העקום שאינו מזכירו לדון בו, רק להחזיק בו כלה וטלטליו. Then he rent him only to keep his... אבל לא להזכיר בפירוש להחזיק את החמץ, רק סתם להחזיק בו כלה וטלטליו כרצונו. Don't rent him for חומץ, כי זה אסור בשביל חומץ לבד. בכל מקום, מזכיר בעיר, ייקח ממנו רשות להזכירו, וכן, מי שנוסע לדרך קודם הפסח ואשתו תמכור את החמץ, ייתן לה רשות בפירוש שתזכיר את החדר. Even is the vibe. תן לה the vibe for your permission. כי זה לא כל כך, לא תמיד, בדרך כלל, לאישה יש rights to her, because she is a business with the husband business, she like a partnership, like. בצד ההלכה לא, אבל זוכן אומר יותר טוב שיגיד לה שהיא תמכור. לתת לה פרמישן. אבל אם הוא לא נתן, הלכאורה יכולה למכור, כיוון שבדרך כלל אנחנו אומרים שאישה, הביזנס של הבעל, מה? זה כאילו נתן לה רשות. ואב, אסור לעשות מים בעקום, you're not allowed to do any condition that he must sell it back or you will, you tell him that you will buy it. אסור לעשות. זה ממש מחירה גמורה, complete sell. You can't do what you want. There's any contact with me. ואו, אסור לעשות תנאי בעקום שלאחר הפסח מחויב העקום למכור לו, או שישראל מחויב לעזור ולגנות ממנו. אבל יכול לעזור להבטיחו שיחזור לגנותו ושתן לו. You may tell him, I hope that I will buy it. You know that
You have all rights to sell it for somebody else, but you can't be sure that I want also to buy it. And I don't need to, and I'm not obligated to buy it back. But you can't be sure that I want to buy it. I want. אני רוצה לקנות את החברה הזו, אבל אני לא חייב. אין not a condition שאני חייב. אתה יכול לספר לו שכך עושים, כמו מוכרים, אבל זה שלך ממש. כשאתה אומר לגוי ככה, זה שלך לגמרי. כן? עכשיו יש בעיה גדולה. אם יש לך, אתה גר כאן, ובאמריקה, החמץ באמריקה. זה פחות בעיה, כי אתה מוכר את זה לפני פסח. אבל כשאתה באמריקה וחמץ פה, אז הפסח הוא כאן קודם, אתה מבין? גיא, מה שקורה. אם יש לי אורז בבית. אורז זה כלום. אורז זה לא חמץ. קינווה? מה? קינווה? קינווה, זה מסאות אמריקה, זה? לא, זה לא חמץ. זה לגיום, לגיום מותר להזריק בבית. וזה לא קושי פר פסח. זה לא חשוב, זה... קניתי בזה בבית של אמא. זה לגיום, לגיום זה אין לי פרובלם. מי שיש לו חמץ במקום אחר או בדרך בעגלות בסונות יכול למכור גם כן אגב הקרקע שבמקומו. מכל מקום יפקירו גם כמפני בית דין השלושה אנשים. אם הוא בא לחמץ את פסח, רק אם הקונה הוא ישלם שכר עגלה ויתר זאת. אם הוא בא לו חמץ אשר שלח לו סחורה, הוא לא ביקשה ולא ידע, יקבלה גם כמפני העקום, וישלם, הקבלה מהעקום ישלם מה שמגיע למביא, וישראל לא יתעסק בכלל, ועד רבה יפקירה גם כן בפני בית דין שלושה אנשים. יקבלה גם כן העקום. זאת אומרת ככה, if somebody send you have a grocery and the factory send for you beer בפסח, אתה לא יכול לקבל את זה, זה חומץ, זה שלך. אתה יכול לבקש מהשכן שלך, buy, you buy, you will pay it. And after פסח, you can't know that I will buy from you after Pesach. אני גם פה אסור לכאורה, רגע, אולי פה אני כן יכול להגיד לו. פה אני יכול כן להתחייב, אני לא שזה לא שלי. I can tell him, you will buy it, and you can be sure that I will buy it from you after Pesach, because any contact now I have with this. אז הוא אומר ככה, זה בעיה גדולה, כי אם you have a grocery, they send the stuff in Pesach, Gentile factories sent in Pesach, like beer. זה קורה, או ויסקי, factory ויסקי שלח לך את זה בפסח, זה בעיה גדולה. אתה צריך את הכל לסדר. גם יש עוד נושא מעניין. If you are agent of חומץ, Pesach don't work in this. זה לא פשוט. To make business is חומץ, even החומץ לא שלך, אתה רק, איך אומרים, מתווך, מייקלר, מתווים. מנומן. אייג'נט, זה שליח. לא שליח. אין לך, הביזנס. מנומן. שליח. מתווך, מנומן. זה בפרס פטנט. זה בעיה, כי אתה כאן, תלוי ככה. אם אתה מוכר וקונה או מינימן על החמץ עצמו, אתה לכאורה מקבל בנפיט וזה חמץ באמצעים. אבל אתה מקבל רק הזמנות, orders. You take orders. You don't only orders, but after Pesach will send the factory for him the whiskey. זה לכאורה צריך להיות. אולי מותר, אבל בגלל, אבל בעיה ביזנס, חלומות ביזנס, זה בעיה אחרת. אני כעת מדבר על החומץ. אם פה יש שאלה של חומץ, לא, אתה רק לכאורה מקבל הזמנה.
כן. שליח. לא, אתה מקבל פרוצנט על ה... לא על ה... אתה לא מכר את החמץ, אתה רק על ההזמנה של החמץ. אתה, יש לך middleman. To make contact between two, seller and buyer. And you get the permission. לכאורה צריך להיות מותר, כי אתה לא משתמש בחמץ עצמו, אתה משתמש ב-rights to buy the חמץ. אבל אם אתה seller ו-buyer, זה אסור. אם according to you, אם אתה לוקח רק הזמנות, זה משהו אחר. אם אתה מוכר וקונה, זה משהו אחר. לקנות ולמכור, להיות שותף כזה, זה אסור. אבל אם אתה רק עושה, אז לוקח הזמנות, what you want after Pesach, you don't have any contact with the חמץ. You order by you, I will buy under the bottle of whiskey after. You make only the contact. You don't have any benefit from חמץ, from the rights. השאלה היא ככה, לא, הבעיה הגדולה, you know, זוזרי the way. אוריה, listen, the problem, the main problem. אם אתה הזמנת 100 בקבוקים ויסקי, זה נמצא בדרך. מה אתה עושה? של מי זה? שלמת? לא. אז לא משנה, הוא is the owner. Because the arm is not are in your domain, עוד לא הגיע אליך ולא שילמת. זה בדרך, זה של מישהו ש... זה של שליח, הוא בפוזיישן. זה מי שולם לאיש לקחת את זה, זה של... זה לא שלו, זה של ה... זה בעיה גדולה, זה לא שלו, אבל משהו קורה לזה, זה לא שלו, אבל למה לא שלו, משהו קורה לזה, הוא צריך למי שלם. אתה יכול למכור את זה, אתה לא יכול, כי זה לא שלך. לא, אבל הוא צריך למי שלם, משהו קורה לזה. טוב, זה אבל זה לא משנה, אבל זה לא שלו, זה רק אחריות, זה עוד נוירן סובדתי. אז זה בעיה, פה יש לי בעיה קצת, איך, מי מוכר את זה? מי ששלח, זה כבר in the way. מי שלא, מי שעוד לא צריך לקבל, עוד לא קיבל. אז אם זה של יהודי ששולח, יהודי מקבל, לכאורה, זה צריך לדעת את הרייץ, זה רייץ, זה ידלית לדבי, זה בעיה גדולה. אחד השאלות החשובות במסחר, שאתה הזמנת בצ'יינה קונטיינר, וזה ארן מידל דבי. הוא אומר, תסתכל מה שהוא אומר, מי שיש לו חמץ במקום אחר, או בדרך, בעגלות או בספינה, יכול למכור. This is became, if you paid the חומץ in China, כן? And the container is you, belong to you, but if you will, he send it to you, you will get it, and he will pay after when he come to you or the man. זה הבעיה כאן. פה זה חמץ שלך, זה אומר שאתה יכול למכור את זה בדרך גם, אבל חמץ כזה שעדיין לא הגיע לידך, מה הדין? לא פשוט. טוב, זה לא, כיוון שזה צריך לברר את ההלכות האלה תמיד. ואם הובא לו חמץ אשר שלח לו עקום סחורה והוא לא ביקשה ולא ידע, אז זה אומר ככה. נקרא עוד הפעם מה שכתוב פה, סעיף ח'. מי שיש לו חמץ במקום אחר, או בדרך בעגלות בספינה, יכול למכור גם כן מאגף קרקע שמקום. כל מקום יפקירו גם כן מבנה בעדים, שזה לא יהיה שלו. כי אולי המכירה לא מועילה. אם הוא בא לו חמץ בפסח,
העקום הקונה, מי שישלם שכר עגלה ביתר הצורך, זה בעיה ולפייק משיג. ואם הוא בא לו חמץ, זה ששלח לו עקום שכרה והוא לא ביקשה ולא ידע, מה לעשות? הוא תמיד רגיל לקנות. והפקטוריסט שלח לו, יקבלה עקום וישלם מה שמגיע להממין, אתה חפצה יחפש גוי שיקנה את הכל, וישראל לא יתעסק בכלל, עד רבה יפקירה גם כן, אומר שהגוי יקנה את זה, והגוי ישלם הכל, ואחר כך, אחרי פסח, אתה תקנה את זה ממנו ותשלם לו יותר. יפקירה בפני בני ובני שלושה אנשים, טוב, זה צריך, זה שיהיה לכם ביזנס, הוטל או גרייסורי, או ישיבה, גאורסו, ישיבה אורדר, פסטה, and this is gentle ascendant in Pesach, what you do. כן, צריכים תמיד להיות ער, וק. צריך להיות וק, to be וק, if you have contact with חומץ, before Pesach, what to do, not to fall in problems. לא טיפול בתוך שאלות. צריך לעשות מה? לדעת? מה לעשות? לחשוב אם צריך לבוא לך דברים, חומץ, מה לעשות. אז מה יכול לעשות? משהו כזה הולך? להגיד לה, לא נשלח לך לפני פסח. שאתה לא מקבל אחריות על החמץ, אם הוא ישלח את זה בפסח. מי שיש לו ביזנס, חומץ ביזנס, מי שיש לו ריחיים התוכנים. מישהו שולח את זה, וזה יושב בפוסט אופיס כל שבוע, כל המועד. אבל זה שלי, אם זה שלי אז זה גרון, אני אומר, כבר אני רואה ואני רוצה. זה מה? אם it belong to me, it don't help us, it's only the post office. וזה יושב שם, זה שלי או לא שלי? זה תלוי לפי החוק, למי זה שייך. If somebody have benefit from chometz, you must sell it. Like millstone. The world, we use the millstone and we pay for what the guide, and the guide chometz. You must sell it before Pesach was... עניין מכירת בהמות שיכינה מקום חמץ, יש מחלוקת מי שאפשר לזהר טוב לו. אם אפשר לעשות פירות וחם, טוב, זה אין לנו היום את ה... קטל, אין אמן תוס, what you must feed the chometz, what to do. You sell the, so the gentile feed the chometz. כאילו, זה לא ככה, היום יש לנו food, אין אמן food, what is not chometz. But you must know, you have ant, the fish. Fish food is sometimes called bechomets inside, or dog food. It's not only meat. Sometimes our flour inside also. You know, Aleph, עכשיו. מותר להלוות לישראל כגר חמץ קודם פסח, שיחזיר לו אחר. יש מקומות שנוגעים בזה איסור, ואני לא מבין למה. Why? Because you own, I own you a bread, and you must pay me back the chometz, after Pesach. למה לא? אני פרובלם. זה לא חומץ של פסח, אתה חייב לי כסף, כמו כסף. אתה חייב לי לחם, אבל זה כמו כסף, זה לא חומץ. החומץ לא אקזיסט, טוב. אם חמצו של ישראל לברשות עכו ובפר, חמצו של עכו ברשות ישראל, יש שאלה איך יתנהג בו, כי יש שם בין זכי נוקד אילים. You have guard for company. יש היום הרבה מחסנים. מה זה מחסנים? People have much. Stuff, they need a place, they rent by you and you be the guardman. Yeah. You must guard it. Yeah.
It's like a, how do you call them? Warehouse hotel. Warehouse. So you rent a little Machsanim, warehouse. אז זה אומר, צריך לשאול רב מה לעשות בדיוק. מה לא מדבר? זה מה אתה עושה, זה גאה in the hotel, also you have a room, but a guard room. צריכים להיזהר שלא לבנות לך הפסח בחמצו של ישראל שהוא חשוד שלא מחרוק הדת. If you're not sure what you say, it's forbidden to use. When you come to a grocery, not religious grocery, after Pesach, you must see if our sign on the door from the Rabbanut, witness. That is Shemachar. If you're not religious, you must care that you not sell because you don't know what is it. לא יודע שצריך לתור חמד. I skip this chapter because it's belong, it's not belong to Zir. Ere Pesach Shchalit Beshabes. Kuftet Zayin. 16, 116. Kuftet. ושמים את זה בצד משנה לשנה. זה הכי טוב. אז אתה חוסך הרבה זמן, אבל זה הכל טוב. פייבט האוס. אבל פאבליק פלייסס, ארמי, הוטל, אין מקום דאבל דישרס. כי זה המון. Too much place to take. אז הם עושים כושר לפסח. אבל... פלסטיק? לא, פלסטיק זה לא, הוטל לא משתמש בפלסטיק. לא, לא מלון, אבל בצבא. בצבא אפשר להשתמש בפלסטיק. היום כן, עם חד פעמי. מה זה פאט? הסיר, זה כזה גדול, זה סטים פאט. אה, כן. זה אפשר לעשות שתיים לפסח. מטבחים ענקיים, זה לא משלים עם סטים קטנים, זה הכל הולך עם סטים. ואי אפשר דאבל סטים בפסח. אז? אז צריכים לעשות, לדעת איך עושים כושר, בואו נדבר. גם בהוטל, אפילו קאפס, כוסות זכוכית, הם רוצים לעשות כושר בפסח. אם נשמור דאבל, אני יודע כמה זה, few hundred plate, and to have place for us, זה תוקח המון מקום לשמור לפסח. מאות צלחות, מאות כוסות, אז הם רוצים לדעת מה אפשר לעשות כושר, מה אי אפשר לעשות כושר. אז נלמד קצת את דיני הגלה.